טוב מורכב מסיבה ותוצאה. תזכרו שמדובר בשני אירועים אשר הקשר ביניהם הוא ברור וישיר. ואיך זה קשור לסטורי טלינג בעולם העסקי? בואו ניקח לדוגמה את מובית. אפליקציה נותנת מידע מעודכן על קווי תחבורה ציבורית ותכנון מסלולי נסיעה למשתמשים. מייסדי מובית בעצמם משתמשים בתחבורה ציבורית, התקשו למצוא את הקו המהיר ביותר ליעדם ובכך בזבזו זמן מיותר. בעקבות זאת, הם החליטו לפתור את הבעיה ופיתחו אפליקציה שמאגלת מידע מהימן ועדכני ברשת, הכולל שעות יציאת האוטובוסים, זמני הגעה משוערים ומסלולים פופולריים. אז בואו נפשט את זה. הסיבה, בלבול ותסכול, התוצאה, יעילות ונוחות. השימוש בעיקרון של סיבה ותוצאה מאוד יכול לעזור לכם כבעלי עסקים לחדד את המסר. ספרו לי בתגובות או בפרטי איך אתם הייתם ניגשים. הסטורי טלינג שלכם עם העיקרון הזה.